זה פשוט נפל לי. וצעקתי לו, דרך הכסדות, אני מוכנה לחזור בתשובה. והוא לא ענה. ואז אמרתי, שמעת אותי, אני מוכנה לחזור בתשובה. אני קרן אדלר, שחקנית, יוצרת, קומיקאית, בעלת תשובה. הבית שגדלתי בו, בית מהמם, חם, מצחיק, אוהב. אני ילדת הסנדוויץ' מבין שני אחים. יש לי אח שקטן ממני ב-10 שנים. גדלתי בראשון, למדתי גימנסיה ריאלית, כיתת ספורט. כל הילדות, ידעתי שאני רוצה להיות שחקנית. כל הילדות רק הלכתי, רצתי בין אודישנים לפרסומות ולהקת נוער, והייתי מלצרית זמרת, והייתי מתבלבלת לפעמים בין הצ'יפס להום פרייז, בין שיר לשיר. אז הייתי בהתחלה בלשכת הרמטכ"ל, כשבוגי היה הרמטכ"ל, וגנץ היה הסגן, וזה היה כל כך משעמם, שפשוט עברתי מהמקום שבו נותנים את הפקודות למקום שמבצעים את הפקודות. ועברתי, ברוך השם, לגולני, ושרתתי בג'נין ועזה ולבנון, ושם היה מעניין. שם היה מעניין. תמיד היה לי חיבור ליהדות. תמיד שמרתי כשרות, אף פעם לא אכלתי בשר חלב. תמיד צמתי, גיל 12. חגים היו מאוד משמעותיים בשבילי. אבל לא ידעתי כל כך מה לעשות. זאת אומרת, אם זה הדלקת נרות, שבת, אז זה לא בהכרח בשעה שנכנסת שבת. מה שכן, תמיד חגגתי יום הולדת עברי. גם עברי וגם לועזי. מבין כל החברות שלי, אני היחידה שחגגתי שני ימי הולדת. מבחינתי זה הייתה עוד סיבה למסיבה. וזה מצחיק, כי כשהכרתי את בעלי, שהיה כבר דתי, אז הוא אמר לי, רגע, אבל התאריך שלך של היום הולדת, מתי? באיזה שעה נולדת? ואז אמרתי, 7 בערב. אז הוא אמר לי, אבל זה טבת, זה חורף. 7 בערב זה כבר, זה לא התאריך. זאת אומרת, זה כבר אחרי שקיעה. ולא ידעתי שהחיים שלי בעצם התנהלו על פי השקיעה וצאת הכוכבים. ואז גיליתי שכל החיים חגגתי, אומנם יום הולדת עברי, אבל לא בתאריך הנכון. אני חושבת שהניצוץ הראשון זה שכתבו לי בספר הזיכרונות שעשו לי בצבא, לשחרור, את המזמור אשת חיל מי ימצא. מאלף עטף. עכשיו, זה מצחיק, כי לא הבנתי מילה ממה שכתוב שם, כן? אבל אני זוכרת שממש ממש ממש התרגשתי להיות האשת חיל הזאת. ושכתבו את כל המילים היפות האלה עליי. טוב, את בעלי הכרתי בבית ספר למשחק, שהוא היה דתי ואני חילונית. התחלנו לדבר, איך אומרים, אהבה עיוורת. הוא מבחינתו זה היה זה, למרות שהייתי חילונית. והוא ראה שיש לזה סיכוי, וגם מבחינתי ראיתי בן אדם ערכי וטוב לב ורגיש ומוכשר, שמבחינתי זהו, זה הייתה הדרך לנישואים. והתחתנו ככה, כשהוא דתי ואני חילונית. אחרי החתונה, אחרי שבת, אחרי סעודה, שישבנו, אפילו כלים לדעתי נשארו על השולחן מרוב עייפות. קמנו בבוקר כשיש אור מהחלון, ואני רואה שהתריסים פתוחים. מסתכלת על כל הארונות, על הדלתות, וכל הדלתות פתוחות. ניגשתי לקופסת התכשיטים שלי, כל התכשיטים ש... סבתא שלי אמרה לי, תשמרי עליהם, זה עובר אצלנו בדורי דורות. ובטיפשותי שמתי את זה פשוט בקופסה בארון. שמתי את היד וראיתי שהקופסה לא שם. בעצם לקחו לי, פרצו לנו לבית ולקחו את כל התכשיטים שהיו לי מהחתונה. לדעתי היינו איזה שנה, כבר שנה נשואים. אז... אגרתי הרבה תכשיטים. וכל המזומנים שהיו בארנק של בעלי,
שישב שם בסלון, לא נגעו בהם. זה אומנם נשמע כזה מפחיד, כמו חזרה בתשובה כאילו מתוך איזה פחד. זה לא שזה בדיוק משם התחיל תהליך החזרה בתשובה, אבל זה אני זוכרת שהבנתי שלא יודעת, היה משהו מיסטי בדבר הזה שהרגשתי, זה מתנה בשבילי. זאת אומרת, בדברים של בעלי לא נגעו בכלל, ורק התכשיטים. לא יודעת, הרגשתי אחרי שנה שאנחנו נשואים, שכבר אני מתבשלת עם זה, וזה תהליך שגם אני מוכנה לעבור. ובאיזה טיול שנסענו, אני זוכרת שהייתי על האופנוע, הוא מקדימה, אני מאחורה, זה פשוט נפל לי, וצעקתי לו דרך הכסדות, אני מוכנה לחזור בתשובה. והוא לא ענה, ואז אמרתי, שמעת אותי, אני מוכנה לחזור בתשובה. אז הוא אמר, שמעתי. בסדר, סיימנו את הנסיעה, ואז בבית אמרתי לו, שמעת מה שאמרתי, אני מוכנה, אני רוצה לחזור בתשובה. אז הוא אמר, בסדר. אני שומע, אני מקשיב, אני אוהב אותך גם בלי זה. התובנות שלי, ברוך השם, יש כל כך הרבה. אני חושבת שחלק מהתובנות הם לא להתבסס על שמועות. בעלי היה חוזר בתשובה לפניי. וכשאני חזרתי בתשובה, התבססנו הרבה בבית על שמועות. שמענו שככה עושים, שמענו שככה נוהגים. זאת אומרת, לא היה משהו, דרך מבוססת. אפילו נקרא לזה דרך אמצע, דרך שמתאימה לשני בני הזוג, מתאימה למצב הרוחני שהבית נמצא בו. ואני חושבת שזה אחד הדברים החשובים ביותר. האתגרים. איפה לא? נראה לי בכל תחום שאני מסתכלת יש אתגרים. יש עם המשפחה כמובן החילונית, יש עם הסביבה, יש עם החברה שממנה הגעתי, יש את מי שחשבתי שאני אמורה להיות, פתאום אני מגלה על עצמי שאני מישהי חדשה, החלומות שלי שמתחילים להתחלף, הכניסה לעולם החדש, השפה, דרך ארץ של המגזר החדש, בעצם אני משנה דמות, אני פשוט משנה זהות עצמית. מהי היהדות בשבילי היום? מרכז החיים, החיים, ה-GPS שלי, הדרך בה אני צועדת. כל צעד ושעל נשען על התורה. אני מרגישה מבחינתי שאין לי דרך אחרת. אני מרגישה שזכיתי בפייס אמיתי, שזאת הדרך בה אני צועדת. יש לי תמיד על מי להישען. מבחינתי האמונה היא פתרון להכל, ובתורה אני יכולה למצוא את הפתרונות להכל. אני מודה להשם שזכיתי לחנך בדרך הזאת את ילדיי, ואני ממש ממש מתפללת שזה יעבור אליהם באותה עוצמה שאני מרגישה את זה. אני מרגישה שאני, ברוך השם, מדוושת בעלייה. זאת אומרת, אני מרגישה שכל יום אני בודקת איך אני יכולה לתקן את האני של אתמול. לא בהלקאה עצמית כמובן, אבל אני ממש מרגישה שאנחנו בתיקון ושיפור ושדרוג עצמי. אני מנסה להיות הגרסה הכי טובה של עצמי כל יום, בכל תחום בחיי, אם זה עם ההורות, אם זה בזוגיות, אם זה בעבודת השם, אם זה בקריירה שלי, אם זה במופעים. זה מה שאני רוצה להעביר לעולם, את כל ה-30 שנה החיים המקצועיים, בוא נגיד החילוניים שלי, אני רוצה להעביר את זה בקדושה, בדרך של שליחות, להאיר את העולם ולהראות כמה, כדברי השיר, כמה טוב השם.